היי, שלום לכולם, מה קורה אנשים? היום אנחנו נלמד איך לכתוב שיר עם AI. כדי לכתוב שיר עם AI, אנחנו צריכים להפוך את AI שלנו לבעל מקצוע בתחום שאנחנו רוצים. במקרה שלנו נשתמש בפלטפורמת ChatGPT של OpenAI כדי לכתוב את השיר. נשתמש בשיטה שנקראת Project. דבר ראשון ניכנס ל-chatgpt.com ונלחץ על New Project. ניתן לו שם, לדוגמה, משורר בינלאומי. ונלחץ על Great Project. שלב הבא, אנחנו רוצים לתת לו הוראות מי הוא, מה המקצוע שלו, במה הוא מתמחה, כמה ניסיון יש לו, איזה סגנון אנחנו רוצים שהוא יכתוב. כדי להוסיף הוראות, אנחנו נלחץ על 3 הנקודות מצד ימין למעלה ו-Add Instructions. כאן נכתוב את הפרומפט שלנו. זה הפרומפט. את הפרומפט אני אשאיר לכם מתחת לסרטון, ככה שתוכלו להתנסות בעצמכם. נלחץ על Save, יש לנו את הפרויקט שלנו, ואני כותבת לו, אני רוצה שתכתוב לי שיר הנושא אמונה ותקווה בטוב שיבוא, ואני לוחצת על Enter, ואז אנחנו ניתן ל-AI לעשות את שלו, והנה הוא כתב לנו 3 שירים חדשים. השירים ידרשו בדרך כלל שיפוץ קטן פה ושם, אבל בדרך כלל הם יהיו מבסיס טוב, וככה נוכל כל פעם לפתוח את הפרויקט וליצור שם עוד ועוד שירים, בלי שנצטרך כל פעם לכתוב הוראות מחדש לפרויקט שלנו, ופשוט נוכל ליהנות מהדברים המופלאים שה-AI נותן לנו היום. מקווה שנהנתם, ותכתבו לי בתגובות מה אתם אומרים, מה אתם חושבים, ואם אתם רוצים סרטונים נוספים ועל איזה תחום. טוב, שיהיה לכם המשך יום טוב, לילה טוב, איפה שאתם רק נמצאים, ויאללה, נתראה בסרטון הבא. ביי.